Welcome to the daily Zohar reading. Today we're going to read, scan, and meditate from Zohar Ekev. We know that in Zohar Ekev we have a lot of explanations about the blessings and how to cleave ourselves with the abundance, sustenance, and different type of blessings that come in from the light of the Creator, from the upper worlds. So today we're going to read, scan, and meditate all together. If you know someone that needs this energy of sustenance, you can meditate for them. You can mention their names and their father's name. So we would like to focus our energy and be one soul to cleave ourselves with all the blessings from Tree of Life, to download the sustenance, the abundance, and the protection for us and for the entire world. So let's begin as a one unified soul, connecting ourselves with the energy of the Zohar. We're going to start from verse 11. If you have the Zohar with you and you wish to scan from your own Zohar, you can. If not, you can just follow the screen together with me. We will start Zohar Ekev, verse 11. Ata levatar sha'ari litgalya deha hay baruch satim ihu. ובגינך יקרא באורח סתים ברוך, מקורה ילעד אלה התגליה אתה, שירותה להתגליה לבר, ובגינך יקרא אתה, ומן איהו, דר הזד ימינה ויקרא כהן לגבי ההוא אתר, ורזדה אתה כהן לעולם, מן כהן להו עולם אתה, ודה איהו ימינה ילעה, דהה אשתכך להתגליה. אדוני, דה רזד אמצעיתה רזד עם המנותה בכל סטרין. אלוהינו, דה סטרה דסמלה, דה חליל בימינה וימינה בה, והתקללו דה בדה, למהווי חד, ועד החה, התקשרו ברכן דחיוון דאילן, התברכן כולהון, דלתתה התברכן. Verse 13. לבטר דהינון התברכן, ונטלה ברכן לגרמיהו. התהדרו כלילן כחד להו מקורה, דהינון לה יחלין להתהדרה לגבי ההוא אתר, עד דהתברכן, כיוון דהתברכן, בקדמתה. התהדרו ועלין לגבי ההוא אתר, לנטלה ברכן יתירין אחרנין, לערכה לתתה, לתתה, ועד דהינון התברכן, לה עלין ולה תאבין לגבי, ורזדה ולא יראו פני רקם. Verse 14. וחת תבין לגבי ההוא אתר ועלין תמן, כדן יקרא ההוא אתר מלך. ומלך לה יתקרא בר קד אינון מתקרבין לגבי, ומתברכן, ומלכה אמתי יקרא מלך. קד רב רבנוי עתיין לגבי עתירין, מסתפקן בכל מד יצטריכו בלח עשרונה, כדן איהו מלך. מלך לתתה קד אילן מעטרן לה בסיפוקה, בעיטרין קדישין, ואחי קרא מלך. ומן איהו העולם אשר קידשנו וציוונו, ובגין דאיהו עלמה דלה התגליה לבר, ואיהו סתים, קרא לה הכי באורח סתים, ועלדה לה יקרא, אלא באורח סתים. Verse 15. ולעולם ימינה אתה, כמה דאתמר, ועלדה כהן, כפיף לגבי ההוא אתר, ברשה ובסופה, ועלמה תתאה, קד התקשר לימינה, והתדבק בה, קרא מיטתה לעלה. ברוך, ולה יקרא ברוך, בר ברזדי מקורה, דהתדבק בה, ועייל בה, ועמלה לה, אתה רזדה ההוא כהן, להתדבקה בהדה. ועלדה בצלותה ברנש, קוראה בברוך, דאיהו עלמה כפוף לגבי עלה, ודאיהו שינוי בין ברוך דצלותה, ובין ברוך דשאר ברכן, וחולה ברזה ילאה איהו, לערכה ברכן לכל עלמין. Verse 16. ברוך דצלותה ברנש קוראה בברכוי, וגחין רשע באתה, בגין דעתה יקרה, ראש, ועלדה כהן נטיל בראש, ואיהו ראש תדיר,
ובגינחך קריאה בברוך, וגחינו דרשה בעתה, וכהן בכל אתר דיקרי עתה, גחין בצלותה, מלך בתר דגחין, תו לזקיף, מי טעמה? קודשה בריחו אמר לה לסיהרה, זילי, עזעירי גרמיך, ותו לזקפה, ובגינדה ברכתה דברנש, בריך לקודשה בריחו, התער לערכה ברכן מלעילה, לעלמין כולהו, כמה דאתמר, זכאין אינון ישראל, בעלמדן ובעלמה דעתה. Verse 17. כתיב, כי אתה אבינו כי אברהם וגומר. תננן, לזמנה דעתה אמרין לה ליצחק וכולה, בגין דסמלה התקליל בימינה, אבל ימינה מנלן דיקרי אב, דכתיב, וישימהו לו לאב ולכהן, ואף על גב דלעילה יקרי אב, ואפילו לנהורה, דלה נהיר בשעתה דהצדבק בימינה, יקרי עתה. חמדת אמר, אתה אדוני אבינו, גואלנו וגומר. Verse 18. עד הכי סבא הזדמן לגבי, ואמר, ראיה מהמנה, תקין פתורה למרח, לא ולמטרוניתה. מכל מיני עידונין, לקיימה בזה השולחן, אשר לפני אדוני, והה עד כען כולהו, מתענגה מפתורה דמלכה, הדאו דכתיב, לכו לחמו בלחמי, ודה נהמה דאורייתא דבכתב, ויינה דאורייתא דבעל פה, ותמן כמה מטעמים מיני טעמי תורה, דמתיקין מכל מאכלין, ועידונין דעלמה ודמלכה. Verse 19. קם ראיה מהמנה פתח ואמר, אהרון כהנה קום משנתך, למטבח תורין וענין ואימרין ואופין, וכל מינין דצריכין לסעודתה דמלכה, ולחם הפנים דיינון לקובל, תרן לוחה דאורייתא, דמיזה ומיזה הם כתובים, זה תרסר אנפין, דיינון יברכך אדוני, יאר אדוני, יישא אדוני, זה תניינה, אדוני, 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 דיינון תרסר חוון, דיתמר בהון, ופני אריה אל הימין לארבעתן, ופני שור מהשמאל לארבעתן, ופני נשר לארבעתן, ויתמר עליהו ארבעה פנים לאחת, והי איהו וקרא, וקרא זה אל זה ואמר, לקובל 24 ספרי תורה, והי איהו זה השולחן אשר לפני אדוני. מענין דפתורה דמלכה, אינון מערה מתניתין, מערה צלוטין, דתקין אולון, לקובל קורבנין. Verse 20. Let's read this verse all together. I'm going to read it slowly, so you can repeat after me, one soul. פתח ואמר, ועשית שולחן עצי שיטים וגומר. תחזה, תחזי, מן הגין תבין ושפירן הבו, נהגה מערה דסעודתה דמלכה, לאחזאה דיינון מבני פתורה דמלכה, חד רברבה מבני סעודתה, נטיל ידוי בזמנה, דיעלון לסעודתה, להסב גדול מסב בראש, תניינה תחותה, ותליטאה תחות תניינה, ואילן יתקריאו גימל מיתות, לקובל תלת אבהן, ולקובל כהנים לויים וישראלים, מכאן ואלך, לט לון סדר, אלא כל הקודם זכה. Please, if you can, let's close our eyes a few seconds. Let's again send this energy, this light, for all of this, of those people that needs that energy of blessings, to download the protection, the sustenance from the tree of life.
Let's awaken in the energy of love, human dignity, peace and unity in the world. To remove empty space from our life, from the world, and to bring the balance to the world. Thank you everyone for joining the live streaming today. I wish all of you a blessed day. Be safe. Until next time, love and light everyone.